ברוכים הבאים לכנס מנהיגות מקומית במשבר הקורונה, יוצרים מציאות אחרת. הגיע הזמן שנדבר כולנו בכל אחד, בכל מאוחד. התושבים משווים לכך, וזה תנאי הכרחי בניהול המשבר. היום אנחנו מחזירים את אמון הציבור. היום הרשות המקומית לוקחת אחריות וסמכות על המרחב הציבורי. אין תחליף למנהל שמכיר את בתי הספר שלו, אין תחליף לראש רשות שמכיר את המרחב הציבורי, ואין תחליף לפקח שמכיר את בעלי העסק ואת האופי של המקום. בחצי שנה האחרונה, מאז פרוץ המגפה, למדנו שיעור חשוב וכואב. הבנו שהשבתה כוללת של ענפים שלמים מביאה להשלכות קשות וארוכות טווח. זאת המחויבות שלנו כמנהיגים מקומיים, לעשות הכל כדי להחזיר את השגרה ואת השפיות התושבים שלנו. זו, אנחנו התכנסנו כאן יחד כדי לרתום את כל הכוחות כדי להילחם בקורונה. והדרך היחידה לעשות את זה, זה לרתום את כל הכוחות וגם להסמיך סמכויות, לתת לכם להציל סמכויות לכם שגם עומדים בקו החזית וגם נושאים באחריות. זו ההחלטה החשובה ביותר שאנחנו מדווחים עליה היום ומקבלים אותה כאן היום, על מנת לתת לכם את היכולת לקבל החלטות ולקבל החלטות בזמן. אין לי ספק שללא שיתוף פעולה עם השלטון המקומי לא היינו מצליחים כלל להתמודד עם הנגיף. לא היינו מצליחים כלל למגר את התופעה הזו. אבל אני סמוך ובטוח שבסופו של דבר ראשי השלטון המקומי הם שותפים נאמנים למאבק הלאומי. שמח לצרף את ברכתי על קיומו של כנס זה לקראת הכנסתו של מתווה הרמזור לנוף חיינו בעידן הקורונה. שיטת הרמזור תסייע בניהול דיפרנציאלי של השגרה בצל המגפה, תוך התחשבות ברמת התחלואה בכל יישוב ויישוב. התפיסה הזו ממחישה באופן מובהק את מושג הערבות ההדדית, כשמעמדו של כל יישוב תלוי בהתנהגותם של תושביו. כל תושב יכול להטות את הכף ביחס לעירו ולסביבתו, להקלות או להגבלות, לשגרה מרבית למרות הקורונה או לקורונה שמשבשת את השגרה. אני משוכנע שהשלטון המקומי שיתמודד בהצלחה גם עם מצבים כאלה, כפי שקרה בדימונה לדוגמה, ישכיל להתמודד עם האתגרים שהזכרתי. טיפול במגפה, טיפול בתחלואה, במיוחד כאשר זה אירוע מתמשך, אין טוב מהרשות המקומית לבצע אותו. כך אני ראיתי כשצפיתי איך תל אביב בתחילת הגל השני טיפלה, וכך אני רואה בכל הרשויות המקומיות. ואכן זאת הזדמנות לרשויות המקומיות גם לקבל משאבים, גם לקבל יכולות, גם להתעצם מתוך זה, וזה חובת השלטון המרכזי להעביר את כל הדברים עליו. בין צהל לבין האזרחים ולחברה הישראלית קיים חוזה לא כתוב. החברה מגייסת אלינו את מיטב בניה ובנותיה, נותנת לנו תמיכה באופן שלא קיים בשום מקום בעולם, ואנחנו תומכים חזרה בחברה הישראלית בכל מצב של חירום. ההבנה ברורה שכדי להצליח באתגר המשמעותי של עצירת ובלימת המגפה, נדרש אמון הציבור ונדרש שיתוף פעולה של האזרח בכל מקום שבו הוא פוגש את האתגר הזה. אני נגד סגר כללי. ראינו מה זה עשה למשק בסבב הראשון. אני חושב שצריך לשמור על הקשישים, צריך לשמור על בעלי מחלות הרקע. ולכן התפקיד שלנו זה באמת לשמור על האוכלוסייה הזו, אבל לא לשתק את המשק. בסופו של דבר, אנשים קורסים כלכלית, צריך להבין את זה, וצריך לבוא לקראתם בכל מה שרק ניתן. אני לא אעביר פה הרצאה על קבלת החלטות ברמה הלאומית, אבל זה מאוד חשוב שתבינו איך הגענו לזה שנכון כבר להוריד את החלק מהתהליך, חלק מהסמכויות לרשויות המקומיות. פתחנו לעתים מתוך ההבנה שהכלכלה היא עכשיו בסדר העדיפות העליון, ואנחנו מוכנים לקחת חלק מהסיכונים. אנחנו צריכים לבדוק איך עשינו את זה, האם נכון עשינו את זה. אחד מתהליכי הלמידה היה רגע להבין את מוטת השליטה של הרמה הלאומית. האם נכון להשאיר את זה ברמה הלאומית? האם נכון שראש הממשלה ימשיך לקבל את החלטות בצורה כל כך מיידית, או אלא לאפשר לראשי הרשויות, למסגרות, לפעול? השלטון המקומי שיקף לנו איך נכון לפעול. האם נתן לנו את הביטחון כרמה לאומית
שאפשר לסמוך על ראשי הרשויות. הגל שני הזה דורש התייחסות שונה, דורש צמצום מוטת השליטה של הרמה הלאומית, דורש את הרשויות המקומיות לקבל החלטות בתוך העניין. עצם ההבנה של הרמה הלאומית שצריך את הרשויות המקומיות, הוא כשלעצמו החלטה סופר משמעותית. הרשות המקומית היא לבנת היסוד, כמו שאנחנו הגדרנו את זה, לטיפול בתושב בשגרה, בוודאי בעיתות חירום. חוזקות הרשות שאנחנו לקחנו אותם ונשמח להמשיך ללמוד, היכרות עם המרחב, עם מוסדות החינוך, עם העסקים, בתי התפילה, היכרות תרבותית, ייחודיות התנהגות האוכלוסייה, ייחודיות המגזרים, העבודה שעשינו במגזר הבדואי, גם הוא כשלעצמו נתן לנו את ההבנה שכדאי לעסוק בנושא הזה. דרך קצרה לשיח, להקים מוקד בתוך הרשות. מה המטרה שלנו בתוכנית המצפן? אז אני אשים את המטרה, כי בעצם היא מאוד חשובה. הורדת התחלואה, שזו המטרה העיקרית של כל מדינת ישראל כרגע, על ידי יצירת כלי דיפרנציאלי, כלומר יש פה את העניין של השונות בין האזורים השונים, למיגור הקורונה, על בסיס כללי התנהגות גנריים, עבור הרמה הלאומית והמקומית, תוך הקפדה לקרונות של שיתוף, ומתן כלים לראשי הרשויות, וכמובן שיהיה לנו מדדים שהם מבוססי נתונים, וכמה שיותר אחידים. שבעצם אנחנו מבינים שהמנגנון הוא אותו מנגנון. וזה לא משנה מה התרחיש שאנחנו מכניסים לתוכו. אם זה רעידת אדמה, אם זה מלחמה, והנה באה עלינו הפנדמיה, אותה קורונה. מה שחשוב לזכור, שחירום הוא חירום, והמנגנונים שלמדנו בשגרה, באותם אימונים והכשרות, בעצם פועלים יחד גם עכשיו, באותה עת, בצורה קצת אחרת, אבל באותו רציונל. אני אספר את הסיפור של דימונה, ואני בטוח שהרבה ראשי רשויות ביצעו את מה שדימונה ביצעה. אנחנו התחלנו את התחלואה עם סך הכל, עם שני מאומתים, ובתוך שבוע וחצי הגענו לכמעט 320 מאומתים הגענו. זה היה דבר שיוצא מן הכלל. אני הייתי בהלם לגמרי. זה בא כתוצאה מזה. שהיה אירוע באופקים באיזשהו אולם שמחות, שהיה איזה חולה מאומת קורונה, ושם הגיע לשני שבתות חתן שהגיעו לדימונה, והגענו למספר אסטרונומי לגמרי. נכון לרגע זה, אנחנו נמצאים ב-89 מאומתים, 217 מבודדים, שניים נפטרו לנו, ארבעה נמצאים בבית החולים, ועשרה נמצאים בבתי מלון, ו-75 נמצאים בבתים שלהם בדימונה. שימו לב את גרף העלייה במספר החולים, שהגענו בגרף הגבוה ביותר, היינו 250 חולים מאומתים, כרגע נכון לרגע זה, אנחנו ב-80 מאומתים. כמות ביצוע הבדיקות שלהערכתי, זה הדבר החשוב ביותר. שימו לב, לעלייה ולגרפים שהיה לנו, ביום שאני קיבלתי החלטה שאנחנו נכנסים לזה לכל עובי הקורה, הגענו אפילו לשיא השיאים שלנו, ל-380 בדיקות ביום. אני חושב שזה חסר תקדים. פרופורציונלית, לעיר של 40 אלף תושבים, הגענו קרוב ל-10,000 בדיקות, ואני חושב שזה אחוז ההצלחה שלנו בדבר הזה. פתיחת שנת הלימודים היא המשוכה הכי גדולה שיש לנו עכשיו, והרשויות המקומיות טרם קיבלו מספיק נתונים לקראתה, והיא אומרת שנראה לה שיש עוד הרבה מאוד שאלות פתוחות, ושואלת למה שהרמזור לא יפעל גם בתחום החינוך. תראה, אנחנו ישבנו הרבה עם משרד החינוך. משרד החינוך, באמת, ההיערכות שלו לשנה הזאת, אני חייב לציין לזכותו, קודם כל, וגם לזכות משרד האוצר שתקצב את זה, נערך אחרת לגמרי מאשר מה שהיה בפעם הקודמת. זאת אומרת, יותר מטבעי הקפסולות יישמר, גייסו יותר מורים שיוכלו באמת לתת מענה, וגם הכשרות של כל מיני מבנים ותשתיות. כך שקודם כל, זה באמת משהו שיכול לעבוד. זאת אומרת, ואנחנו בהחלט מצפים, וגם בדיוני המומחים שאנחנו עושים בין האנשים שלנו, מצפים שאפשר יהיה להכיל את תחילת שנת הלימודים בלי לראות יחד עם זה עלייה מקבילה בתחלואה. עם זאת, כן, משרד החינוך ביקש מאיתנו ודאות. זאת אומרת, הוא ביקש, אנחנו לא יכולים עכשיו באמצע השנה להגיד, אוקיי, עכשיו תבנו עוד כיתות פתאום באיזה מקום, כי זה לא. ולכן המרחב הגמישות שם, לא, זאת אומרת, זה או לימודים, או שאין לימודים. זאת אומרת, זה בעצם המצב שגם
במתווה שסיכמנו עם משרד החינוך, זה המצב. זאת אומרת, להסתכל ולשחק בין שני הדברים האלה, וזה יהיה בתוך הרמזור, אבל לא איזה שהם כללים, חצי כללים, פתאום לשנות ולהגדיל את, מצמצם את מספר ילדים, כל זה, זה אי אפשר להאריך לזה מרגע להרגע. ובהרבה אזורים סגרנו בתי ספר מסוימים, ביפו סגרנו שכונות מסוימות, את כל מוסדות החינוך, כשרמת התחלואה עלתה, ודווקא בגלל היכולת שלנו לקבל נתונים, לראות את הנתונים בזמן, ולפעול, לא רק שהשכונה היא אדומה או כתומה, הפעולה צריכה להתקיים מבחינתנו, כל עוד יש קורונה, יש משלט שעוקב אחרי הנתונים, יוצר את הקשר עם המשפחות ועם החולים ועם המגעים שלהם. אז אם צריך לסגור בתי ספר בשכונה, הם נסגרים, ואנחנו מנסים לעשות את זה כמה שיותר מהר, כדי לא להדביק עוד אנשים. אני חושב שזאת המשמעות הבסיסית של ניהול האירוע. ניהול האירוע, כאשר לידך נציג משרד הבריאות ונציג המשטרה ונציג הקופות, מאפשר לראש הרשות לקבל החלטות תוך שקילת העניין יחד עם המקצוענים, יחד עם בעלי הסמכות במשרד הבריאות, ובסופו של דבר, לדעתי, החלטה כזאת צריכה להתקבל במשלט העירוני. כן. יאיר רביב, ראש עיריית לוד, שואל למה לא ניתנות הקצאות לראשי הערים במלוניות, כך שניתן יהיה לבודד את החולה מבני משפחתו באופן המהיר ביותר, בשונה ממה שקורה היום. לגבי הקצאות, לגבי מי שמנהל את סוגיית הקצאות לבתי המון, זה משרד הביטחון, עוזר השר להתגוננות, ויחד עם פיקוד העורף. והמכסה בסופו של דבר של בתי המלון היא מכסה ברמה הלאומית. זאת אומרת, זה לא רק שמעיר אחת מגיעים לבתי מלון וכו' וכו', והקצאה היא בעצם לסדרי עדיפות והתעודפים של מנגנוני הפינוי מכל יישוב ויישוב לאותו בית מלון שמתבצעת על ידי פיקוד העורף, יחד עם עוזר השר להתגוננות במשרד הביטחון. ההקצאה היא ברמה הלאומית, ואנחנו יודעים לנתב בין הרשויות, וכמובן שרשות שאדומה או כתומה ברמת התחלואה בה, בהתאם, אנחנו נצטרך להתייחס אליה אחרת, והדברים האלה משתנים, ולכן אי אפשר לתת הקצאה קבועה באופן תדיר וקבוע לכל רשות. פרופסור רוטו, שאלה מקצועית, מה עדיף, בידוד בבית או בידוד במלונית? התשובה היא לא פשוטה, ברור שעדיף בידוד במלון. אנחנו מעדיפים, ואנשים שבכל זאת שאנחנו בטוחים ויודעים שיש להם אפשרות לעשות בידוד טוב בבית. זה לא, זאת אומרת, לא צריך בית של 5 מפלסים, אבל אפשר גם בתוך הבית כמה כללים פשוטים לשמור על הבידוד ולא להדביק את בני המשפחה. יש לזה גם עדיפות מבחינת הבן אדם שמעדיף להישאר בבית. כך שבאמת התשובה, ובזה יהיה התפקיד של הרשות, באמת להחליט פה מי מתאים לבידוד בבית. היום זה נעשה ברמה של רופא מחוזי של משרד הבריאות, וזה המון מקרים לטפל בהם. הרשות תוכל להבדיל מי מתאים לבידוד בבית, מי צריך ללכת לבית מלון. בהתאם לדברים שאומר פה איתמר גרוטו, ייצאו הנחיות ברורות, לפי איזה קריטריונים לקבוע את זה? אני מעריך שראש הרשות יודע היטב, למשל, שבשכונות שהן שכונות של בתים צמודי קרקע והמשפחות חיות באזורים יחסית מבודדים, אז הבעיה היא פחות אקוטית ועדיף שיישארו בבית לדעתי, כמו הבית שלי. במקומות שהבנייה היא רוויה והמשפחות הן גדולות והצפיפות היא רבה, התשובה היא ברורה. אחד הדברים שמנחים אותנו גם היום ועוזרים לנו מול קופות החולים, זה האם לבן אדם או למשפחה יש יכולת לספק את כל הצרכים שלהם כשהם בבידוד, ולמה אני מתכוונת? וזה אחד הגורמים שהכי משפיעים על ההחלטה שלנו אם להציע להם בסופו של דבר מלוניות, האם יש מישהו שיביא להם אוכל? יש מישהו שמביא אוכל, או שאני יוצאת, וכבר קראו לנו מקרים של תושבים, שיצאו לקנות אוכל, או הלכו לעבודה כי הם חששו מבעיות פרנסה. וכשאנחנו שואלים את אותן שאלות משלימות כדי לקבל תמונה מערכתית על משפחה, אנחנו יכולים לדייק את זה אחרי החקר האפידמיולוגי ולפנות גם לקופות החולים, גם לפיקוד העורף ולבקש מלונית לאותה משפחה, וזה קורה, משפחות נענות לזה כשהן מבינות שהן צריכות סיוע.